دي بقى صورهم مورس نيبر قولهم شهم اسر سفيرس اتسم النخل من الناس نسبارة تاما بيومل ان بطور اسر بوم بيومل لكن اشتاشا بوميم ما اقمور متعرض برايش اسنا ما مامل جام برايش اسنا ما مامل ما اقم برايش اسنا ما مامل انا لو ملو كتوب بيومل ما دي نام مامل ايخو مامل برايش כאילו ברמז כזה, זה קצת דומה למי שאומר, אומרים מה לייצן. קיגל בגמת רשבס, קוגל, אבל זה לא בגמת רשבס. הוא צריך ללכת עוד ועוד עד שיהיה בגמת רשבס. זה בדיחה. אני חושב ברש נם המים, זה כאילו יש איזה חור פה, וסופים אותו, ברש איזה תלאי שעושים. לא כתוב עשר פעם ויום, כתוב רק תשע פעמים. על פי חסידס, זה יוצא הפלא ופלא. מה זה ברשס? זה הצ'ורש, ההתחלה. התשע פעמים ביומר, זה כבר אחר כך. קודם כל יש ברשיס. מה זה ברשיס? ברשיס, זה הצילס. זה לא נאמה מיימר. עד רב, צריך להבין את הנאמה, מה זה נאמה? שם מתחיל. זה המיימר. זה לא בגלל שעשה לך המספר, אין לו חסר, אז אתה מכניס שם את הברשיס. זה לא ככה. אוילום, ניבר בסור ומורס. איך עשור ממורס? אז קודם כל יש ברשיס. מה זה ברשיס? זה עשר ספירס. בית ברשיס. מתחיל מחוכמה עד מלכוס. אחר כך יורד למטה, וזה אבא יוימר תשע פעמים. אז התשע פעמים ביוימר זה אחר הברשיס. כל היסוד היא ברשיס. לא שחסל דוני מספר, עם הכולל וחושים ככה וחושים ככה, מנסים כל מיני תירוצים דחוקים, פניגלה, נראה מאוד דחוק. אין לי עשר, נו, מחפשים איזה מילה. לא יודע, הפשט. הפשט היא שמתחיל מברשי, זה המיימר. איך נראה העולם? קודם כל יש אצילס. יש חוכמת אצילס, שזה היוד, יש הווה ומחבר, יש הספירס, יש חוכמת התור, שזה מלכוס, ואז אחר כך יש ויומר, ויומר, ויומר.